סבבה לי, סתם לא. זה קדוש. כן. אוקיי, תקשיבו. עכשיו, אני מאוד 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 שונא תרנגולות במיינקראפט. קודם כל תספר מה השם של הערוץ שלך. NSP גיימינג. הנה סופר. תקעו אחלה ערוץ שווה, תכנסו, תעשו סאב, תמליצו לחברים שהם לא חייזרים. אוקיי. בקיצור, תקשיבו. אני עכשיו הולך לספר לכם, זה סיפור ארוך, אז תעצרו שנייה את הסרטון, תביאו פופקורן מלמטה, בכיף שלכם, אוקיי? אלא אם כן אתם חייזרים. אכן, כן. אם אתם חייזרים, תפסיקו לראות את הסרטון הזה, אל תיכנסו לערוץ שלי, בבקשה, בבקשה, לא. ואם אתם קניבלים, לחבר שהוא חייזר, מישהו אחד המליץ לחבר שהוא חייזר, הוא כמעט הרס לי את הערוץ פעם אחת, במתקפה. אבל אני לא הולך לספר לכם היום את ואם אתם קניבלים, כדאי לכם להביא את אמא שלכם. קניבלים זה בסדר. כן, קניבלים, אנחנו אוהבים קניבלים. הם יאכלו לכם אין לי בעיה עם חמצן. קניבלים. יש לי בעיה עם חייזרים. בקיצור, אתה יכול לתת לי לספר לי את הסיפור שלי? ספרי. אוקיי. בערך בשנת 0 לספירה. אתם יודעים, כולם חושבים ששנת 0 לספירה זה בגלל שישו נולד מחדש. זה לא נכון. זה היום, התחילו שמה לספור בעצם את היום שבו חמור הקסדה הפך להיות חמור הקסדה הראשון. בדיוק. עכשיו, חמורי הקסדה הם חמורים קטנים, הם חמורים רגילים לגמרי, שלמדו אבל אינטליגנטים יותר מהחמורים האחרים. בדיוק, אנגלים. עכשיו, אני לא הולך לספר לכם מה קרה בסיפור חמורי הקסדה, כי לא לשם כך התכנסנו היום. הם הרגו את הרומאים. כן, חמורי הקסדה הפילו את האימפריה הרומית, בניגוד לתיאוריות שבגלל שלטון גרוע ושבטים ברברים, האימפריה הרומית קרסה. זה לא נכון, חמורי הקסדה הם אלה שהפילו את האימפריה הרומית. אנחנו נגיד את זה לשחר, המורה למוזיקה שלנו. מעולה. עכשיו תקשיבו. יום אחד היה איש פדופיל רצח אותי! תימני כמוני. הוא היה בן משפחה שלי. הוא היה יוחאי סבילים. דם. סליחה, לא יוחאי, מוישה לסבילים. אין מישהו שלא קוראים לו מוישה לסבילים. בסדר. מוישה לסבילים הלך ברחוב, ואז הוא החליט שהוא רוצה לעשות משהו עם החיים שלו. לא סתם להיות מוישה לסבילים, בן אדם עם שם מאוד מוזר. הוא החליט שהוא רוצה להיות נפח. עכשיו, חברי הקסדה הכירו את מוישה לסבילים. בעצם מוישה לסבילים היה הנפח הראשי של חמורי הקסדה. הוא הכין להם את הקסדות המיוחלות שלהם, הקסדות הכי חזקות בעולם. הוא הכין את כל הנשקים של חמורי הקסדה. הוא נתן לחמור הקסדה הראשון את המגן והחרב שלו. זה היה פשוט גאוני. הבן אדם, מוישה לסבילים, היה בן אדם גאון. מצער. היה בן אדם גאון. הוא ידע הכל. אני בוכה. הוא נרדף. יום אחד מוישה ראה בור מוזר קטן. של פדופיל! בור מוזר קטן. אני מזכיר לכם שהכל קרה בסביבות 10 לספירה. בשנת 10 לספירה. מוישה ראה בור מוזר קטן. בתוך הבור הוא ראה עולם רובה לגמרי, כמו העולם של מיינקראפט. רק שזה היה בגרסה מאוד מאוד ישנה, -1, 0, 0, משהו. של מוז'ח. כן, של מוז'ח. עכשיו, הוא ראה את העולם הזה. שם הוא נכנס לעולם, והוא ראה עולם בערך רגיל, כמו שלו. הייתה שם נפחייה, ארץ ישראל שם, כן, מוישה היה מישראל. יישארו עמנו! מוישה היה מישראל, הוא היה מישראל. עכשיו, הוא ראה את ארץ ישראל מבועת לגמרי, וזה היה נורא מוזר. יום אחד הוא הסתובב קצת בעולם, והוא ראה חייל רומאי, אבל החייל הרומאי היה משהו מוזר. החייל הרומאי הודיע לו שהוא הולך, שהם הולכים להחריב את הנפחייה שלו, מכיוון שהוא הנפח הראשי של חמורי הקסדה. הוא אמר שהוא לא הולך להיכנע בקלות והוא הולך להילחם. לא. יום אחר כך, אותו אחד בא
ראה אותי, צוחק, יש לי צחוק. אחד בא אליו עם גדוד שלם של חיילים רומאים. מוישלה לא ידע מה לעשות. הוא ידע... שמעתי נכון? חיילים הומואים? הרומאים, סליחה. בקיצור, זה לא מצחיק, זה לא סיפור מצחיק רציני. אוקיי. אשתו של מוישלח הייתה בהיריון. מוישלח היה צריך להילחם. איך היא נכנסה להיריון? למען ארץ ישראל. לא, תמשיך כפרה. מוישלח שלנו, מוישלח סבילים, ראה את הכוחות. וכשהוא הסתכל בחלון, הוא ראה את המפקד הראשי של הכוחות, זה הבן אדם המוזר עם הפנים המוזרות שאמר לו מה הוא עושה כאן. משהו היה מאוד מוזר בבן אדם הזה. מוישלח החליט לבדוק את זה. היה לו עיניים לבנות, זה הרובריין. עיניים אדומות לגמרי. תכסה. לגמרי אדומות, אבל לגמרי אדומות. והן מרובעות ומוזרות כאלה. בדיוק כמו שמוישלח ראה בעולם הזה שהוא נכנס אליו לפני כמה ימים. ואז הוא הבין. הוא ראה תרנגולת בעולם הזאת. וזה נראה בדיוק כמו ככה, בעצם. יום אחר כך, מוישלח ניסה להילחם בחיילים. הוא הרג איזה חייל רומאי או שתיים, אבל החיילים הרומאים היו רבים מדי. הוא לא הצליח להשתלט על כולם, בעזרת חרב אחת קטנה, ין אחד. הוא לא הצליח להילחם בכולם. מוישלח שלנו נכנס על ידי הרומאים, והם ערפו לו את הראש. אני לא אשכח את זה בחיים. כמו בסקיירים. שהיו בעצם התרנגולות. הם הרגו את מוישלח ואני לא אשכח להם את זה בחיים. מוישלח מסכן. בחיים. אשכח את זה. יש עוד סיפור, אבל אני לא הולך לספר אותו עכשיו. אם כי אם אתם רוצים, תכתבו בתגובות ואנחנו נעשה פרק הבא. אל תשכחו. הסיפור הבא יתקיים בעת היותר חדשה. אל תשכחו לעשות לערוץ שלי סאב, לייק, ובערוץ שלי הסיפור הזה יהיה בצורה יותר מסודרת ויותר טובה. עכשיו, זה רק סיפור, ההתחלה של הסיפור. יש לי 5 סיפורים שונים, לא כולל מה שסיפרתי לכם עכשיו, למה אני שונא תרנגולות במיינקראפט. 5 שונים. אז יאללה ביי, אני מעביר את השידור אליך, אור. יש לך הרבה סיפורות. אוקיי, 7:45, כאילו, 7:45 שניות לקח לך